שוחים בין הכניים. לא שוחים סכין כך. כי זה פוצע לי תחליפה. תודה שהפרעת את זה בשאלות, את ה-GPS. יש עוד 3 ימים, גדי. זה רק היום הראשון. שיעלים את גינזבורג, שהוא לוקח לי כל ה... לא להגיד בדיחות אתה הורס לי את כל ה... יראו אותנו בתמונות שלה לפני גמרנו. רק את ה-DVD, אתה צריך שיציג. כן, באמת לא עשיתי כניסה. לשחיין הכי מוצלח כאן, יש כאן לכל אחד הזדמנות להגריל מיקרוגל. חדש. אז אם מישהו רוצה להביא אותה במיקרו, זה הזמן, זה היום, כי יש מיקרו. אני התקשרתי לאשתי ואמרתי, יש סיכוי שאני חוזר עם מיקרו. אז... חבר'ה, לצחוק, מספור זה מתדרדר. רגע, ומה הפרס? מי שהייתה על חבר שלי. מה? חבר'ה, אל תטריפו אותי, הסירות לא מוכנות, אין לחץ, תהיו רפואיים. כל דקה שאנחנו נשארים כאן, הוא יותר חם. יש שבא אליי הביתה ב-11 בבוקר. אין, הוא יכול לבוא. הוא יכול לבוא. אתה מתאים מזגנים. לא, יש לי... אוקיי. זה חלום בין 11 שעה, יותר להתקשר. זה שאתה מפרקים של המיקרו השקע של המיקרו. הכותרת היא... גינזבורג, הכותרת היא... טיול. גם? תגיד, זה אנסים? לא, אנחנו... עצרנו על זה ולא... אה, רפואי? מישי, אפרופו דובר. אתם יודעים... רק שנייה. חבר'ה, רגע, לא מתפשט, אתן לך צ'אנסים. ראש ממשלת אנגליה... שקט! ראש ממשלת אנגליה, דיוויד קמרון, משתייך למועדון של שחיית מים פתוחים שקיים מעל ל100 שנה. אנחנו אין לנו כזה, אין לנו תרבות כזאת. מי שאתם רואים כאן זה דור המייסדים. זה ראש הממשלה הבא. אנחנו נקבע... של אנגליה. אנחנו נקבע... הייתי צריך לבקש מכם להתפשט, אז היה פחות בדיחות. לא נכון, היית מביא איזה שחייה מהתנ"ך, משהו מהתורה, איזשהו מישהו שהיה סוחר, משהו? עם כל הקתוליות הזאת. כאילו משה רבנו הגיע למים ומה הוא עשה? הוא קודם כל הזיז את המים. אנחנו נקבע... אנחנו נקבע וקובעים איך ייראה הענף הזה, אני חושב שזה מקסים, אנחנו דור המייסדים. איך שנחליט שהאירועים יהיו, איך שנקבע כמה חברות תהיה באירועים וכמה חוסר תחרות וכמה קומרדיות וכמה ערבות הדדית, ככה זה יהיה. אז המטרה של האירוע הזה זה בעיקר טיול, וזה לא תחרות, ותהיו רפואיים. היו הרבה חששות, בעיקר בפורומים ובמיילים ובטלפונים וזה, מה יהיה ואיך יהיה. תהיו רפואיים, קודם כל יש לנו שמש. זה דבר מצרך מאוד מאוד חשוב. הדבר השני, יש לנו תנאי ים יחסית טובים. מי שהיה איתנו בחוף הבונים יודע כמה הים יכול להתהפך בשניות. אז עדיין, זה יכול להתהפך, זה יכול להשתנות, תהיו ערניים. אין לנו כרגע זרמים, אנחנו נשחה צפונה 5 קילומטרים וחזור עם הזרם, כמה שיש זרם, כל הדרך חזרה. יש סיכוי שיותר מאוחר יעלו צפוניות מה שיעלו את הים. hopefully הם יתחילו כשכבר אנחנו נהיה בדרך חזרה והם רק יעזרו לנו, שימו לב לסטארט-אפ. מטורף. חשיבה חיובית על גבול הפסיכוזה. ככה, אתם עשירים, אני צריך לקבל טלפון מפרופסור לוגסי מתי הם יוצאים. עד שאנחנו לא אומרים, כולם נשארים בבגדים, שומרים על חום גוף, עובדים על הרפיון. מפתחות, משאירים כמה שיותר דברים בתוך האוטו, מפתחות האוטו אצל לימור קולמן ולנר, אם מישהו לא מגלה את האוטו שלו בחזור, לקחנו. קור,
מי שלא שוחה עם חליפה, כל הגיבורים שלא שוחים עם חליפה. קודם כל שירימו יד, זה נכון. אבישי כאן. יש לנו אמבולנס שמלווה אותנו. מי שלא כל כך מנוסה, שוחה בלי חליפה, כמו אבישי, בהפסקות תנסו להקיף את הסירה, תשמרו על חום גוף, אני לא צוחק, זה משמעותי. יכולים להגיד תזונה, לכל אלה שבלי חליפות, חייבים לאכול, חייבים לשתות. סגרתם, הכל בסדר? יופי. הם יצאו? עוד לא. יופי. לא, פינצ'רנו להם כמה בסירה. שיותר לדחות. חבר'ה, כמה שיותר, יש סיכוי שזה יתבטל. אוקיי. 3 פייסרים. 3 פייסרים. אריק בקבוצה המהירה, אני בקבוצה הבינונית, אור בקבוצה האיטית. מה שהפייסר אומר, קדוש. מבקש לעלות של הסירה, עולה. מי שלא מקובל עליו מוזמן לשתות מהמים של עזה. וברצינות. וברצינות, יש לך קבוצה יפה, עברתי על הרשימות, הכל בסדר. גם קלטתי שיר. מה ברצינות הלב? ברור, איך היא מצלמת. ובעיקר מנומסים. ומופנמים. אף אחד לא עובר את הפייסר, אף אחד לא שוחה יותר מהר מהפייסר, הפייסר קובע מתי ההפסקות, הפייסר קובע מתי נגמרת ההפסקה, מה שהפייסר אומר, קדוש. הפייסר יהיה מסוגל לשחות בקצב איטי? אוקיי? הפייסר? בקצב חלק שהוגדר. מהפייסרים, גדי כץ הם לא לא רק יכול נותנים לשחות קצב מעולה. נהדרים, הם גם נראים מעולה. לא יודע. בשלב הזה ילדים שלי היו אומרים שאתה חופר. שנייה, אני פשוט... אני מושך זמן. הנה, פרופסור אברהם לוגסי, את מתעדת? כל דקה. הלו. עוזי תשובה לידי, למה? נשארת תיק אפור אישי? זה לא שלי, זה של... איך קוראים לו? של אלי. זה של אלי. מתי אתם יוצאים? אוקיי, אתה צלצל אליי שאתם יוצאים. בדיוק ברגעים האלה אנחנו הכנו חלק אומנותי. רגע, שנייה, לפני האומנותי אתה עם אבי? הם יוצאים עוד 5 דקות. תהיו רפואיים. תגיד. תכף. תביא לי רגע. מה בוער לכם? נו. אוקיי. ארי. אם אין לך מה לדבר, תדבר עם דלי על התאמת צבעים. אוקיי, דרפטינג. מי שלא היה, לא מכיר, דרפטינג זה משהו חשוב. אוקיי? מרגישים קצת קצב מהיר לכם, או משהו כזה, א', שים עליך משהו נהיה לי קר. כל 50 דקות הפסקה, הפסקות יחסית קצרות, בעיקר עבור אלה שבלי חליפות. אז אצלנו לא צריך לעצור. לא חבל לכם על הזמן, היום אנחנו מגיעים לפני הקבוצה הראשונה. לא זורקים את הג'לים, אנשי הקייקים, אלכס, ערן, תרימו ידיים, דניאל. איפה דניאל? אוקיי, הבן של אריק פרי. אתה מבין? קור כלבים. קור כלבים, כן. לא נראה לי שקר לו. אוקיי, הסירות הסתובבו אחרי 5 קילומטרים, האחריות היא על דן. האחריות היא על דן גלוון, שלא הייתי סומך עליו על הרבה דברים. רגע, מה, הוא היה... האחרונה שהייתי מבוגר אחרי. אין פספורט. לדברתנו? יש עדכון. יש עדכון שכל 100 מטר... חבר'ה, תסתכלו על זה ככה, זה הפעם הראשונה שתספרו 15 קילומטר. מי שמרגיש, חבר'ה, מי שמרגיש שזה לא היום שלו, שקר לו, שהוא לא מרגיש טוב, באמת, תעלו לסירות, אנחנו לא רוצים כאן, לא רוצים בעיות. אפשר גם לעלות ולרדת. אפשר לעלות ולרדת, אפשר לעלות, לרדת ולא להגיד לאף אחד, ואז יצא כאילו הטיסה הכל הולך, זה, הכותרת היא... אפשר לעלות ולא לרדת. לטיול. הכותרת היא... טיול. יופי.
יופי. יש פליזים על הסירות? אין פליזים על הסירות. יש אתה סוחב חליפה? יש מגבת רצופה, ראשון שעולה אל תדאגו, אריק דאג, יש מגבת על כל סירה. מקבלים חיבוק כן, אריק דאג, מגבת או מגבת פנים על כל סירה. ידיים, הגבון לה. אתה סוחב אמרת לו חליפה? נביא בגבות, הוא אומר תעזור. יש לו סיבות חולים בגבות. אתה סוחב חליפה? למה זה לא מפתיע אותי? אמרתי לך, גדי, כל אחד בשבוע שלו, נשארתי אני יכולה למדוד לך את הזאת? טוב, אין לי משהו אינטליגנטי להגיד, אנחנו נעבור על הרשימות.